שלום, היום תלמדו שתי קסמים פשוטים מאוד. נתחיל עם הקסם הראשון. הקסם הזה אני קורא הקלף שהוא מתחלף. אוקיי? אני לא הולך להראות את הקסם, רק את הטריק. בסדר? הטריק הוא שני צדדים של שתי קלפים שצריכים להיות דומים מאוד. 8 ו9 אני לקחתי, עם דבק שלכל אחד יש בבית. בסדר? ההחזקה נראית ככה עם בוהן. אוקיי? אמורה לראות ככה. בסדר? עכשיו, כשאני עושה את זה, אני עושה ככה והופך. בסדר? מהר זה ככה. בסדר? אתם צריכים להתאמן על זה קצת כדי שזה באמת יראה טוב. בסדר? לפחות יום-יומיים. בסדר? נעבור לקסם הבא. הקסם הזה אני גם אראה לכם את הטריק שלו, רק את הטריק. בסדר? מישהו מהקהל בוחר קלף. למשל 3 לב אדום. 3 לב אדום. 3 לב אדום. בסדר? ואנחנו, בזמן שהוא מראה את זה לקהל, אנחנו, בלי שהוא רואה, הופכים את החפיסה, כי יש שני צדדים של, יש צד רגיל, בסדר? וצד שאנחנו לקחנו, זה נראה ככה בהתחלה, ואנחנו שמנו את הקלף. בסדר? ככה זה נראה. כן, אנחנו הופכים את זה, והוא שם את זה בחפיסה. ככה שזה יהיה הפוך, ואני בטוח יצליח. בסדר? עכשיו אני אעשה ככה. עושה ככה. הקלף מתהפך. ותראו, הוא גם מתהפך. והנה, 3 לב אדום. תצטרפו אליי בפעם הבאה, שאני אראה לכם איך מעבירים מטבע ממקום למקום. ביי!